כששחקן אחד עומד לפניכם על הבמה, עומדים מאחוריו המחזאית, הבמאי, הקוריאוגרף, המוזיקאית, מעצבי התלבושות, התפאורה והתאורה. ומאחוריהם עובדי הבמה, מנהלות ההצגה, פניות, מלבישות, טכנאי התאורה, מפעילי ומפעילות הסאונד. ומאחוריהם הסדרנים, הנהגים, הקופאים, המאבטחים, אחראית השיווק ומנהל הארכיון. 150 אלף איש, ומאחוריהם משפחות שמפרנסים מאות אלפי אזרחים, מאות אלפי נפשות שנותרו היום בלי אופק. כל אלה מאחורי השחקנים שעל הבמה, ולפניהם אתם, הקהל. מיליוני צופים בשנה שממלאים ערב ערב את האולמות ברחבי הארץ. עבורכם ועבורנו התרבות היא אופק, אוויר, חמצן. כשהיינו כולנו סגורים בבתים, כל אחד מאיתנו הלך אל השירים, אל הספרים, צפה בסרטים, בסדרות, בהצגות ששודרו ברשתות החברתיות. אנחנו לא צורכים תרבות, אנחנו צריכים תרבות. לאורך ההיסטוריה, גם בימים הקשים ביותר, התרבות לא גבעה. להפך, היא תמיד כאן כדי להציב לנו מראה, לחזק את רוחנו ולהעניק לנו תקווה. תרבות נוצרת על ידי אנשים ועבור אנשים, מתוכנו ולמעננו. תרבות היא לא מותרות. תשאלו את הסיני החכם כשנותרו לו שני מטבעות בכיס, קנה עם האחד אורז כדי לחיות ועם האחר פרח כדי שיהיה לו בשביל מה. כעת כשהמשק חוזר לפעילות, אנחנו אנשי התרבות משותקים. אנחנו לא יודעים איך לחזור, איך נחזור לעבוד ומתי. המדינה חוזרת אט אט לשגרה ואנחנו עומדים מול שוקת שבורה. הצהרות ריקות ומתווים מעורפלים שאינם מאפשרים את חזרתנו למעגל העבודה. הממשלה דוחקת את התרבות הצידה ואותנו אל הפינה. זו אינה החשכה זמנית של מסך או אולם, אלא החשכת התרבות על המדינה, החשכת התרבות על כולנו. למען כולנו, אסור להשאיר את הבמה הזאת ריקה. תודה.